נורא שמחה לבוא עוד פעם, כל שנה זה חגיגה. אני באה גם כחלק מהמחלקה להוראה ולמידה וגם כמרכזת הוראה, ומחכה לראות את כל המנחים שלי מגיעים לכאן. יופי של יום, ממש סקרנית למה שאני אראה בהמשך. ברור שיוצא לי להגיע לכנסים. אנחנו כמנחים יושבים בדרך כלל מבודדים, וזו הזדמנות מצוינת לפגוש את כל החברים. הכנסים מאוד מאוד מושקעים, תמיד מביאים נושאים שמעניינים באופן כללי וגם ביחס לעבודה שאנחנו עושים, וזה כיף גדול.